בבחירות הקרובות אין עדיין מפלגה שבראשה עומדת אישה. אז עכשיו יש. פחות מ-24 שעות לאחר שהוכרזה יושבת ראש הימין החדש, החלה שרת המשפטים לשעבר איילת שקד במאמצים להביא לחיבור גדול בימין. אני שוחחתי הבוקר עם הרב רפי פרץ, יושב ראש הבית היהודי, שיחה מאוד טובה ופתוחה, וקבענו להיפגש בימים הקרובים, בשביל כמובן לשתף פעולה ולהקים גוש ימין גדול ומאוחד. לאחר השיחה עם שקד, מיהר להצהיר גם הרב פרץ שפניו לחיבורים. אני קורא מפה לכל השותפים בימין, כולל החברים מעוצמה יהודית. בואו נשב למסע ומתן ונסגור. אני מתכוון להיפגש עם הילד בהקדם האפשרי. ואין לי ספק שיחד נוכל למצוא את הדרך לאיחוד כל הכוחות. הקול הפייסני שהשמיע פרץ ושקד נשמע מפי גורמים נוספים. שר התחבורה בצלאל סמוטריץ' הבהיר כי כל האפשרויות פתוחות. אתה לא פוסל את איילת שקד כמספר אחת, זה מה שאתה אומר. בוודאי שאני לא פוסל. גם הרב רפי לא פוסל. הרב רפי, אני אומר לך מידיעה ומשיחות איתו, לא פוסל. איפה נפתלי בנט נמצא בסיפור הזה? אתם רוצים הנהגה מרובעת, שיהיה הנהגה מרובעת. מבחינתי, כל דבר שיקדם את החיבור הזה צריך גוש ימין גדול בראשות איילת שקד. שותפה של שקד, נפתלי בנט, הצטרף היום גם כן למאמצים להכתיר את שקד ליושבת ראש איחוד מפלגות הימין. בימים האחרונים אנחנו משוחחים עם ראשי כל מפלגות הימין כדי שיכנסו לגוש טכני גדול אחד של הימין בראשות איילת. אנחנו העברנו הצעה קונקרטית לבית היהודי, הצעה הוגנת על בסיס שוויוני. אבל למרות המאמץ והרצון של גורמים רבים בציונות הדתית, בהם רבנים ואישי ציבור, נראה שהאיש שיכריע אם שקד תעמוד בראש איחוד הימין הוא דווקא בנימין נתניהו. אנחנו חיים במדינה דמוקרטית, וטוב שכך, מי שיקבע בעניין הזה זה הציבור. מה שהציבור ירצה זה מה שיקרה. כבר כמה ימים נתניהו עוקב מקרוב אחר ההתפתחויות בימין. אמש פרסמנו במהדורה כי בשיחה שהייתה בין הרב פרץ לנתניהו, אמר ראש הממשלה כי אסור לתת לשקד לעמוד בראש איחוד הימין. אל תוותר לשקד בשום אופן על המקום הראשון, אין לדעת על מי היא תמליץ להרכיב את הממשלה הבאה, היא יכולה למנוע הקמת ממשלת ימין, כך נתניהו. היא בן אדם ראוי, הייתה שרת המשפטים טובה, נקודה. אני לא מתערב בעניינים של ימין חדש, מי שמתערב זה נתניהו, ראיתי שהוא מתערב שם בצורה מסיבית ואגרסיבית. מכן יוטל הווטו על שקד, ניסיון העבר הלא רחוק מלמד שכשנתניהו רוצה, הציונות הדתית מצייתת.